תל אביב עם סכנין, בתלבוש את השחורה והאורחים פותחים במשחק ותוקפים את השער שמשמאל. כדור של עידן גור לאחור לדדי בן דיין, בעבר שחקנה של הפועל תל אביב, זכה כאן בהפועל תל אביב בדאבל. זהו גילי ורמוט, נעשה להכניס את הכדור לזגורי, והכדור בידיים של שיבל, ששיחק בשערה של סכנין גם בשבוע שעבר מול מכבי חיפה, במקומו של קנדיל הפצוע שסיים את העונה. ניסיון שם של גדיר, לא צולח, דגני לעבר אבוטבול. זו עבירה של שי אבוטבול, ויהיה כדור חופשי לזכות סכנין. הרמת רגל מסוכנת. דדי בן דיין כבר עושה את דרכו לתוך הרחבה. דדי בן דיין עם משחק ראש מעולה, מהטובים בליגה. זהו הידלגו עכשיו עם הכדור, מוציא את זה לחלילה. פרננדס מנסה להכניס את זה, הנגיחה של אבוטבול. שוב אבוטבול, חלילה. הידלגו. דדי בן דיין נבלם על ידי ליאור לוי. קרן של סכנין. השחקנים של סכנין ברחבה, דני עמוס מצליח להדוף ומגיע להידלגו, וכדור החוץ הזה יהיה של סכנין. בבאר שבע הפועל קריית שמונה עולה ליתרון 1-0 מול הפועל באר שבע. שתיים נפגשות בעוד 4 ימים בחצי גמר הגביע. עכשיו השריקה נגד בסם רנאים והכדור הזה של הפועל תל אביב. מבק לגיטימי על הכדור. נועה עבירה יוצא דופן. גני. הכדור שלו לא מדויק. הכדור של איליץ'. רזיצ'יץ'. יגאל אנטבי הבלתי נגמר. ליאור לוי האיש הפנוי בצד ימין. הכדור אצל ורמוט. אנטבי פותח על הקו השמאלי. עכשיו דמרי. סכנין מצופפת את הקו האחורי, אבוטבול. הוא אצל שיבל, ניסיון יפה של אבוטבול. ניסיון מצוין של אבוטבול, גם הכניסה לעומק של עומר דמרי הייתה כניסה טובה מאוד, סכנין עושה טעות. היא נסוגה יתר על המידה האחורנית, ונותנת להפועל תל אביב המון שטח. ליאור לוי במאבק הזה עם קליבאט. קליבאט ופס, שני השחקנים היחידים בסכנין שפתחו העונה בכל משחקי הליגה של הקבוצה. שי אבוטבול, תמרי מקבל את הכדור הזה. ורמוט. בסם רנאים. נגיעת יד, כדור של סכנין. גליץ' לפני גדיר, ההרחקה של דגני, מגיע לסשה, חלילה זוכה בכדור הזה,
עותמן. סכנין קבוצה מאוד פיזית, מאוד תוקפנית, אגרסיבית. אבו סלאח, עבר בן דיין. קליבט. אבל את הכדור. לוי. שי אבוטבול. לסשה. רזיצ'יץ'. זגורי. כדור של פרמוט. מדי. שיבל. מגיע לפני דמרי. אבל שוב פעם ניסיון מצוין של הקשרים של הפועל תל אביב להכניס כדורי עומק לראש של דמרי שעושה תנועה טובה מאוד מאחורי גבם של הבלמים. מקודם זה היה אבוטבול, עכשיו זה ניסיון טוב של ורמוט. נגיחה של אבוטבול. גם היום יציאים 4 ו-5 כאן בבלומפילד שוממים עקב העונש שהוטל על הפועל תל אביב. יאו לוי, זגורי, יש עבירה, כדור חופשי להפועל תל אביב. עבירה אופיינית שלך לילה. שהיה בוטבול. עכשיו גילי ורמוט. מול קליבט. והכדור הזה לא נכנס, ושיבל שם נפגע. נפגע בראשו. מצב מסוכן ראשון ליד השער של סכנין, מהכדור הזה של גילי ורמוט. קודם כל, פעולה מצוינת, פעולה אישית טובה מאוד של ורמוט. לבודד את ורמוט כבאחד על אחד, זה מה שהפועל תל אביב צריכה לשאוף. הכנסת כדור רוחב מצוינת בין השוער לבין הבלם. המיקום של שיבל לא היה מספיק טוב בזמן ההרמה, אבל כשהכדור כבר הגיע לכיוון קו הרוחב, קו השער, אז הוא היה די ערני. היו שם אנטבי מן הצד האחד, פרננדז מן הצד השני, ושיבל שעצר את הכדור ממש על הקו. של הכנסת כדור פה של ורמוט. הפגיעה של שיבל היא מרגע של שחקן של סכנין. זה היה פרננדז שם. הוא בא לסגור את אנטבי. הגביע הספרדי. קלאסיקו, גמר גביע המלך בוולנסיה, ברצלונה עם ריאל מדריד. גם על המשחק הזה אנחנו נדבר בהפסקה. בינתיים נמשך שם הטיפול בשיבל. אבו יונס, הבעלים של סכנין, עם חבר הכנסת אחמד טיבי, אוהד הקבוצה כאן ביציע. בדיוק את הפגיעה של שיבל מרגלו השמאלית של פרננדז. פגיעה לא פשוטה. לא פשוטה. מקווה בשביל סכנין ששיבל באמת יוכל להמשיך. מאחר והוא לא יוכל להמשיך, אז מוחמד חמזה יצטרך להיכנס לשער, והוא השוער השלישי של סכנין. אלון, מה אתה שומע ליד הספסל של סכנין באשר למצבו של שיבל? כרגע עדיין בודקים אותו, הם לא נמצאים ליד הספסל, כל אנשי הצוות הרפואי נמצאים, כמו שאתם רואים, ליד השער, אבל כבר השוער המחליף קם להתחמם. חמזה, נראה מה, תכף נראה מה קורה, נעדכן אתכם. לויץ' גם הוא בודק עם שיבל, הוא אכן מסוגל להמשיך.
פסק זמן. גרזיץ' כנראה יצא מתחומי המגרש לשתות, ועכשיו הוא צריך לקבל אישור מיוחד בשביל לחזור. בינתיים רק 10 שחקנים של הפועל תל אביב, גרזיץ' מחוץ לקווים. דדי בן דיין עם הכדור הזה. דמרי. כדור בחוץ. חליבת, אנחנו כבר בדקה, אתה יודע, זה הדקה 11. אנחנו במשחק כבר כמה? 7 דקות. זה איבוד חמישי של קליבט. כדור אצל איליץ'. יגאל אנטבי. עותמן הבקיע שער נהדר בביתה חופשית מול מכבי חיפה בשבוע שעבר. מכניס את הכדור, אבל אנטבי בנבדל. פעולה טובה מאוד של איליץ', יוצא מקו ההגנה בדריבל מהיר, עובר את קו הקישור, מכניס כדור עומק טוב ליגאל אנטבי, שגם כן עושה תנועה טובה מאוד לכיוון העומק, לכיוון השטח, מעמדה של מגן. יש פה נבדל של אנטבי, אבל עצם התנועה, תנועה טובה מאוד. גם היציאה של שיבל היא יציאה טובה. אלון, מה קורה? שיבל בסדר, הוא נחתך מעל האף ולכן הוא בדימם, לכן הטיפול קצת התארך כי הוא צריכים לעצור את הדימום הזה. בכל מקרה, מוחמד חמזה ייכנס, הוא מקבוצת הנוער של סכנין בן 20, עדיין לא שיחק אף משחק בבוגרים, יהיה לו קצת מלחיץ, אני מאמין, להיכנס כאן בתור מחליף. זגורי, שומר יפה על הכדור. עוד כדור עומק לעבר דמרי, אבל אבו סלח עם דמרי, עכשיו פס. תחת הלחץ הזה, דמרי השאיר את הכדור אצלו. איזי צ'יץ' לאנטבי. כדור לזגורי, עכשיו אצל ליאור לוי. מול קליבאט, גילי ורמוט. פגיחה של אבו סלח, עוד אחת של באסם רנאים, גדיר. הפועל תל אביב חייבת להמשיך לשחק דרך האגפים, דרך זגורי ודרך גילי ורמוט ולבודד אותם מול דדי בן דיין ומול אלי עותמן, כאשר יש הצטרפות טובה מאוד מצד שמאל של אנטבי, מצד ימי של ליאור לוי, והפועל תל אביב יש יתרון באגפים. עם הכדור הארוך הזה. ליאור לוי. לא מגיע לוורמוט. עכשיו זגורי. שי אבוטבול. בן דיין לעבר גדיר. דגני מקדים אותו. גדיר גוזל את הכדור הזה מגרזיצ'יץ', השתלטות יפה של גדיר, כדור אצל קליבאט. נבדל. יש שם נבדל של גדיר. היה חייב להישלף פה רבי סאוב לגדיר. הוא יציאה מהירה מאוד להתקפה של סכנין. יש פה נבדל ברור של גדיר. לא מגיע לגילי ורמוט. שווה דמרי, נבלם על ידי חלילה. קליבאט.
מנסה להריץ את גדיר. גדיר ממהר להכניס את הכדור הזה לקליבת. הידלגו, בן דיין. פרננדז, הידלגו. תודה יפה של ליליץ'. סשה, נבלם על ידי אוטמן, ואוטמן שם נפגע בגלישה הזו. הייתה פעולה התקפית מצוינת של איליץ', אחרי שהרס את כל ההתקפה הזו, דווקא סשה. סשה היה חייב להכניס את המסירת עומק לעומר דמרי הרבה יותר מהר. חלם קצת, אוטמן הצליח לסגור אותו בזמן. אוטמן נפגע מהגלישה של אבו סלח, חברו לקבוצה. את השליטה לסכנין. לוי מוריד את זה. טבי פנוי להתקדם. גורי על הקו השמאלי. עותמן, בסם רנאים. הוא לא מגיע להידלגו, איליץ' שיכול להחזיר לעמוס. זגורי. ורמוט. רואה את ליאור לוי בצד הימני. לוי מול קליבט. פס. רק גדיר נמצא למעלה. היום בשבע, שידור ישיר, חצי גמר גביע האנגלי, ויגן מול ארסנל. עוד ניסיון לא מוצלח למצוא את דמרי, הפעם הניסיון היה של זגורי. אלה ניסיונות שחוזרים על עצמם ולא מצליחים. הפועל תל אביב הצליחה להגיד לאיזושהי הזדמנות או איזושהי סכנה לשער של סכנין רק דרך האגפים, דרך ורמוט או דרך זגורי או דרך אנטבי וליאור לוי, והיא מתעקשת לשחק דרך האמצע הצפוף, שבינתיים מקשה עליה מאוד. גדיר עם הכדור הזה, במאבק עם איליץ', אבוטבול בא לעזור. חופשי. סשה לעבר זגורי. עכשיו מגיע אנטבי. אבו סלח מרחיק. אבוטבול! חייבת להיות הצטרפות בנוסף לוורמוט, זגורי, דמרי בחלק הקדמי, חייבת להיות הצטרפות של שי אבוטבול, של לוקה סשה, מקו הקישור, להיכנס לעומק. הגנת סכנין גם ככה כולה מתעסקת בדמרי, כל שחקן שעשה תנועה לעומק, נכונה וחכמה, בטיימינג נכון, יעמיד את עצמו במצב מסוכן להפקעת שער. עם הכדור החופשי הזה. שני הבלמים, גם פס וגם אבו סלח, עכשיו בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, עם גדיר, קליבת ובן דיין, אבל הכדור לא טוב של עותמן.
מכבי, מעל פרננדז, אוטמן. שבעת אלפים ושבע מאות צופים היום כאן בבלומפילד. עשרים דקות, עדיין 0-0. הרשגה של בסם רנאים, עד גני, עכשיו שהיה בוטבול. מחפש את לוי. לפי מיטב הבנתי זאת העונה האחרונה של יגאל נטלי, הוא רוצה לפרוש בעונה הבאה, הפועל תל אביב תצטרך לבדוק אפשרות לצרף מגן שמאלי במקומו, מישהו שהוא עם רגל שמאל טבעית ולא כמו שהיו ניסיונות לשים את ליאור לוי עם רגל ימין כמגן שמאל, משהו שלא צלח. יש להם את האור שגם יושב היום על הספסל, שהוא בשלב מסוים היה בכלל מחוץ לסגל, אחר כך חזר, אפילו היה שחקן הרכב. תהפוכות, מייל, תהפוכות. זה הסיפור של הפועל תל אביב העונה. גילי ורמוט. עכשיו הכדור אצל סשה. צפוף שם באמצע. כדור אצל איליץ'. עכשיו אצל אנטבי. רזי צ'יץ'. סגורי. איליץ' לזגורי, נתקל בבסם רנאים. אבו סלאח עם הכדור הזה לעבר קליבאט, מנסה לשלוח את גדיר, אבל גני שם את הרגל בזמן. הייתה פה תנועה מצוינת של גדיר לעומק, עוד קצת דיוק במסירה של קליבאט, היה מוצא את גדיר מול דני עמוס. גם הסגירה של גני הייתה טובה מאוד. אני לא מבין את ההתעקשות של הפועל תל אביב דווקא לנסות ולמצוא את הפרצה במרכז. בגלל זה גם הפועל תל אביב לא מגיע למצבים. המצב היחיד שהיה לה זה באותה פציעה של שיבל בכדור רוחב של ורמוט שהגיע בקו ימין. כל ההתעקשות הזאת לשחק דרך המרכז. הלילה לידלגו. הלילה מסתבך, מאבד סשה, לא מצליח לעבור את אוטמן. אני לא מבין, עומד שמואלביץ' מטר מהאירוע ולא שורק לפאול. לא מוזר בעיניך, אתה אומר. אולי הוא לא רע. הוא לא רע. אולי צריך להיות יותר קרוב לאירוע. בסם רנאים עוצר את גילי ורמוט. הידלגו, לקליבאט. מסובב את שי אבוטבול. דדי בן דיין מצטרף להתקפה הזו. ושוב הכדור של האדומים עם ורמוט. לוי פותח בצד ימין. עדיין גילי ורמוט לבד, אבל המסירה האחרונה לא טובה ועותמן מרחיב. נחמני, מה קורה אצל בן שמעון? רן בן שמעון רק מבקש מהשחקנים שלו לשחק בסבלנות. מבקש גם מיגאל אנטבי וגם מליאור לוי להמשיך לפתוח את המשחק באגפים, ומהשחקנים הוא מבקש לא למהר ולמסור את הכדורים פנימה לתוך הגנת סכנין. הנה, הנה, הכדור הולך לאגף, אבל עותמן עוצר את זגורי. כן, ליאר. מבקש לא למהר עם הכדורים פנימה לתוך ההגנה של סכנין, הוא אומר שזה משחק לטובתה. מליאור לוי הוא רק מבקש להיות אחראי ולשים לב גם לקליבאט בחלק ההגנתי. איליץ' במצב רוח התקפי היום. סשה. כדור אצל אנטבי, מול פרננדז.
לא, לא, למרות שהרמה של יגאל אנטבי לא צלחה, אבל להמשיך לשחק דרך האגפים זה פתרון מצוין להפועל תל אביב, לשבור את כל המגננה הזאת של סכנין. הבעיה שעומר דמרי הוא זה שמסר את הכדור ליגאל אנטבי, כשהוא מחוץ הרחבה אין אף אחד אחר בתוך הרחבה. האיום היחיד שעד עכשיו הפועל תל אביב הפיקה היה מפעולה של גילי ורמוט באגף הימני. הידלגו בן דיין, קו גדיר, המאבק עם דגני, וגדיר מבצע את העבירה על הבוטבול. עשרים וחמש דקות בבלומפילד, הפועל תל אביב 0, סכנין 0. רזיצ'יץ'. כל החלק הקדמי של הפועל תל אביב כולם סטטיים. אין שום תנועה לעומק, אין שום תנועה לשטח, כולם רוצים לקבל את הכדור לרגל. ואז בא עותמן וחוטף את הכדור. עותמן עם משחק טוב מאוד עד עכשיו. ורמוט. ההצטרפות עכשיו של דגני. הביצוע לא היה משהו, אבל עצם היציאה והמחשבה לצאת מהקו האחורי לכיוון ההתקפה זה דבר טוב, זה מפתיע את ההגנה של סכנין, היא כבר רואה עודף שחקנים יוצא קדימה, היא כבר לא יודעת את מי לחסות ואת מי לשמור, וזה יכול לעזור להפועל תל אביב. צומח שם שוער ביציאה? זה השוער השלישי של סכנין. הוא הגן על הילדים. כדור של סכנין. באסם רנאים. שם עבירה של ליאור לוי על קליבת. ועכשיו שמואלביץ' בא לנזוף ברן בן שמעון. לנזוף על מה בדיוק? על התגובה שלו בעקבות השריקות. אוקיי. מה, אסור לו למאמן קצת לכעוס? שאלה איך הוא עשה את זה. אתה עקבת? אתה עקבת איך הוא עשה את זה? נו, אבל לא שמענו. לא שמענו. לא שמענו. אתה כבר תעשה מזה משהו. קליבת. עם הכדור החופשי. הפתיחה של סשה עד דמרי. מרקו בלול כועס בצדק על קליבת. אף שחקן של סכנין בכל המכות הנייחות שהיו להם מתחילת המשחק עד עכשיו, אף אחד לא עובר את הפינה הקצרה. מי מגיע לכדור הזה? איליץ'. אבל זה נוחת אצל קליבת מהראש של איליץ'. סשה זגורי פותח לאגף השמאלי, הכדור אליו. רזיצ'יץ'. ורמוט. זגורי. הוא אצל ליאור לוי, שוב קליבת, יורד למטה לסגור את ליאור לוי. רזיצ'יץ'. כל השחקנים עכשיו בחלק המגרש של סכנין. כדור אצל זגורי. חזק עבור ורמוט, ושוב ההתעקשות הבלתי מובנת. דרך המרכז. בדיוק. כל הפעולות האחרונות של כל שחקני החלק הקדמי, זגורי, ורמוט, ורמוט הייתה לו הפעולה היחידה שהוא הכניס את הכדור רוחב המצוין. כל הפעולות האחרות של כל שחקני החלק הקדמי, פעולות לוקות בחסר בעיקר בפס האחרון. חצי שעה, כאן בבלומפילד, 0-0, שליטה של הפועל תל אביב, אבל שליטה שלא מביאה איומים של ממש על השער של סכנין. איומים של ממש?
אחד. תן לנו איום אחד. איזה איום? הכדור רוחב? כדור של ורבי. זה לא איום. כדור רוחב מסוכן, זה לא ממש איום. לעומת מה שראינו עד עכשיו. אתה יודע מה, אתה צודק. בסוף אפשר להתווכח איתך. כדור אצל דגני. איליץ'. כדור אצל ליאור לוי. רזיצ'יץ'. ורמוד, סשה, תנועה של דמרי, אבל הוא לא מקבל את הכדור. הכדור אצל ליאור לוי. תנועה של דמרי הייתה מצוינת עכשיו. שי אבוטבול. כדור אצל דגני. גילי ורמוט. עומר דמרי. חוסר סבלנות. לקח על עצמו את התפקיד של ורמוט, אבל גם הוא לא מצליח להכניס כדור מדויק. חוסר סבלנות בולט של הפועל תל אביב. יש בעיה עם המגינים, גם ליאור לוי וגם הטבי, הם תומכים בהתקפה, הם כל הזמן נמצאים באזורים המסוכנים, אבל הם כבר תקועים שם, הם לא באים לשטח הזה, הם לא באים בטיימינג הנכון, וכשאשר הם תקועים שם, גם הנעת הכדור של הפועל תל אביב נפגעת. קליבת לאחור לבן דיין. פס עם כדור ארוך. חזק עבור פרננדס. איליץ' קדימה, סשה מוציא את זה. חלילה לאחור. בן דיין, עכשיו פס. הוא לחן דני עמוס יוצא כדי לעצור את גדיר, ואנטבי עם ההרחקה הזאת. היה לו הרבה מזל פה לדני עמוס ביציאה הזאת. הטיימינג של היציאה לא היה הטיימינג הכי מושלם. בסם רנאים לפני גילי ורמוט, אבוטבול לפני גדיר, ליאור לוי, עוד כדור לא מדויק, הידלגו, עבירה של אבוטבול. עכשיו 10 עבירות במשחק, זו הייתה העבירה השישית של הפועל תל אביב. קליבת חלש מאוד היום. רזיצ'יץ'. גילי
אלי ורמוט. איזה כדור נהדר לדמרי! ואיזו החמצה! ההזדמנות הכי טובה של הפועל תל אביב. פה פעולה גדולה של ורמוט. יופי של כדור עומק, יופי של כניסה לעומק של דמרי, מתגבר פה על פס גם, ושיבל עם עדיפה גדולה, מציל פה שער בטוח. יציאה מצוינת של שיבל מול דמרי, שהיה צריך לשים את זה בפנים. ולשבור את השיא, מאיך? אתה נכנסת אותו. גילי ורמוט. חופשי לביתה, חופשי לביתה. מסתבך. דמרי, שיבל עוצר. למה ורמוט לא בעט מיד? לא ברור. עשה יופי של פעולה, יופי של דריבל. כבר הצליח להשתחרר. אומנם רגל שמאל הפחות טובה שלו. מפה כבר היה צריך להוציא פה בעיטה לשער. הכנסת כדור עומק מצוינת של ורמוט. גם ההשתלטות של דמרי מצוינת, הסיומת פחות טוב. ושיבל עם הצלה גדולה. דמרי, אם יבקיע שער אחד כאן היום במשחק הזה מול סכנין, קובע שיא הבקעות לעונה אחת בהפועל תל אביב. איליץ', קרזיצ'יץ', עכשיו הכדור אצל סשה עותמן איתו. טיפול טוב של עותמן. גרזיץ' איש בעבירה על חלילה, ואתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת לבחור את המצטיין. ואחד מכם יזכה בנופש כאן בארץ. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. פרננדס, עכשיו הכדור אצל גדיר. יש עבירה של גני. עבירה מיותרת לחלוטין. מיותרת לחלוטין. הוא עם הגב לשער, הוא לא בעמדה מסוכנת. רק עושה טובה לשחקן ההתקפה, כשאתה עובר, עושה פאול מיותר שכזה. ‫35 מטרים מהשער. ‫רואים שם את פס ליד הכדור, ‫גם את בן דיין ופרננדז. ‫3 בחומה של הפועל תל אביב. פס מכניס את הכדור הזה, בן דיין! יש לנו קרן. תרגיל גדול של סכנין. תרגיל נפלא. איזה יופי של טאץ' של פס בהכנסת כדור. כדור לא היה נכנס פה לשער, אבל... ואף אחד לא לוקח את בן דיין. חוסר ארגון, חוסר תאום מבחינת הגנת הפועל תל אביב. גבי ליאור לוי, יש לנו כדור קרן. פרננדז עם כדור הקרן הזה. כמו שיוצא, לא קרן. זה קרן של חימום לשוער. דגני ממהר. עכשיו סגורי, עוקף את הידלגו. הידלגו, נראה את הצהוב. הידלגו עכשיו העיף את הכדור על סגורי לפרצוף. צהוב, הנה לנו ריפלי, מה קורה עם הידלגו לאחר מכן. המוצב הראשון במשחק, הידלגו, השערה של סכנין.
שי אבוטבול עם הכדור החופשי. דמרי, אנטבי, סשה, בתוך הרחבה. הידלגו מתקיח את הכדור לאחר שהוא מקבל את הכרטיס הצהוב, מול עיניו של שמואלביץ' שמתעלם מכך לחלוטין. כל שחקני סכנין ירדו לאחור, חמישה אדומים בתוך הרחבה של סכנין. גם דגני נכנס עכשיו, ודגני מגיע ונוגח החוצה. נכנסה כדור מצוינת של שי אבוטבול, גם הכניסה של דגני לעומק היא טובה מאוד, בטיימינג טוב, רק שהנגיחה לא מדויקת. זהו אבו סלאח, הבלם של סכנין שנפגע. יופי של הרמה של אבוטבול. דגני נכנס טוב מאוד לעומק, לשטח הנכון. הסיומת שלו רעה מאוד. משחק העונה בפרמייר ליג מחר אחר הצהריים באנפילד, ליברפול מול מנצ'סטר סיטי. אנחנו נדבר על המשחק הזה בהפסקה. ארבע דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בבלומפילד. עדיין בלא שערים, אילי ורמוט, רזיצ'יץ', שוב הכדור אצל ורמוט, דמרי, עכשיו זהו סשה! נבדל. אין שער, נבדל של זגורי. נבדל ברור. ברור. החלטה נכונה של נחמיאס. עצם רנאים, לך הלילה. הרננדס לאחור לאוטמן. בן דיין. פס. כמו שלא חזק. סכנין לא קיימת בכלל מבחינה התקפית. כלום, ממש כלום. צ'יץ', ורמוט, בואו נראה מה יעשה עכשיו זגורי, בין הרגליים של אוטמן, המסירה האחרונה לא טובה. היה פה פעולה אישית טובה מאוד של זגורי, חולף פה בקלות על פני אוטמן, אבל הפס האחרון, שוב פעם הפס האחרון לא מדויק ולא טוב. דקה וחצי לתוספת הזמן, יהיה כאן תוספת אולי אפילו של שלוש דקות בעקבות הפציעה של שיבל. של אוטמן, וגם אוטמן יראה את הצרות. שטיינברג, מה קורה? לסכנין יש בעיה בחלק ההגנתי. קודם כל דדי בן דיין מושך רגל, ביקש מהמאמן מרקו בלבול להתחלף, לכן ג'ורג' אלונזו קם להתבחן, קם להתחמם כמובן, וכאן מהספסל של סכנין עדיין מתלבטים
האם להכניס אותו לפני את סוף המחצית או בתחילת המחצית הבאה? תוספת של 3 דקות למחצית הראשונה. אתה צריך להיות קצת יותר. אתה צריך להוסיף 5 דקות לפחות. כדור של זגורי, עכשיו סשה. עם הביתה הזו גבוה. אפשר לראות שדדי בן דיין אכן פגוע, נדמה לי ברגלו הימנית. לעונה מצוינת ודדי בן דיין מקרין המון מהניסיון והשקט שלו ומוסיף לכך גם יכולת. אבל בשלב הזה בן דיין נסחוב עד סיום המחצית הראשונה. שתי דקות לסוף המחצית. גילי ורמוט, יזיצ'יץ', שוב הכדור לוורמוט. סשה, שי אבוטבול, יזיצ'יץ', עכשיו ליאור לוי, וורמוט, שי אבוטבול. איך מפצחים את ההגנה של סכנין? רק דרך האגפים, שוב פעם דרך המרכז, שוב פעם דרך הצפיפות. ממשיך לפועל תל אביב מאוד. ליאור לוי. עכשיו סשה עם ההגבהה. פרננדז לפני אנטבי. זה כרטיס צהוב לאנטבי. החלטה נכונה מאוד של השופט. הדרה מאחור של אנטבי, שמו לוי צודק. פעולה טובה מאוד של פרננדז. המוצב השלישי במשחק, הראשון בהפועל תל אביב, יגאל אנטבי. עותמן. גני. סוף המחצית הראשונה בבלומפילד, 0-0 בין הפועל תל אביב לבני סכנין. הזדמנות אחת גדולה של דמרי שסוכלה על ידי שיבל, אבל חוץ מזה היינו מעט מאוד. אלי עותמן יעבור לעמדת המגן השמאלי וזבידת יצובת בעמדת המגן הימני, והפועל תל אביב תואמה נכנס במקומו של סשה. דדי בן דיין במחצית טובה יחסר מאוד לסכנין. לוקה סשה במחצית חלשה מאוד לא יחסר להפועל תל אביב, ותואמה בתקופה מאוד טובה בחודש האחרון. כל פעם שהוא נכנס הוא עושה שינוי לטובה, יכול להיות שזה יקרה גם היום. הפועל תל אביב תפתח את המחצית הזו ותתקוף את השער שמשמאל. אז חילוף אחד בכל קבוצה עם פתיחת המחצית השנייה. חילוף אחד יזום בהפועל תל אביב. תואמה נכנס במקומו של סשה, והחילוף הכפוי של בלבול בעקבות הפציעה של בן דיין, כאשר זבידת נכנס במקומו ועותמן הוסט לעמדת המגן השמאלי. עכשיו דמרי, נתקל בחלילה. זהו זגורי. דמרי מנסה להחזיק לזגורי, אבל זגורי שם מועד. ועוד התקפה של הפועל תל אביב מסתיימת ללא כלום. ליאב, בבקשה.
כן, רם בן שמעון לא היה מרוצה בלשון המעטה ממה שהוא ראה במחצית הראשונה, מבקש מהשחקנים שלו יותר סבלנות, והסיבה לחילוף היא גם הרבה עבירות שסכנין מבצעת בחלק המגרש שלה, וסלים תואמה יכול כמובן להיות מסוכן בנושא הזה, ותמשיכו עם ההתקפה. בינתיים זהו גדיר ששם את הכדור אצל פרננדז, הוא לא אנטבי, ואיזה צ'יץ' בא לעזור. של ספידת על זגורי. ורמוט. העבירה של בסם רנאים. איליץ' עם הכדור הזה לעבר זגורי. אתה יכול להשלים. כן, רק נשלים שרם בן שמעון ביקש מכל שחקני הקישור שלו הרבה מאוד אחריות במחצית השנייה, כי יגאל אנטבי סוחב כרטיס צהוב, מבקש מהם להיות ערניים ולעזור לו בחלק ההגנתי. תודה. אלון, מה קורה אצל בלבול? אצל בלבול כמעט כל החלק האחורי סוחב פציעות או מרגיש לא טוב. מתחיל מהשוער אחמד שיבל, שבאמת כל הפנים שלו מלאות חברות מלבד החטח הזה שראינו שהוא נכבש, וגם הוא מרגיש קצת סחרחורת מהפגיעה שנפגעה בו. על אבו סלח מתח שריר במהלך המחצית הראשונה. אברהים פז נפגע גם כן לקראת סוף המחצית, ובקיצור בסכנין רק רוצים לסיים את המשחק הזה בשלום. שמענו גם את בלבול בהפסקה, שהבטיח לנו התגוננות של סכנין, מה שאנחנו רואים עכשיו, בתקווה אולי לגנוב שער במתפרצת. זה הרבה מעבר להתגוננות, זאת התבטלות. תואמה. גזי שיץ', שבא כדור אצל אנטבי. אבוטבול את גני. איליץ'. כדור אצל תואמה. לאנטבי. ורמוט. אנטבי, גילי ורמוט. מאבד את הכדור לאבו סלח. הלילה, ואתה יודע, לא דבר שכיח. גם זה קורה, מאיר. זה מוזר לך לילה, אתה יודע. עכשיו אצל גדיר. לא מגיע להידלגו. ליאור לוי מוציא את הכדור הזה לקרן. עמידה לא נכונה של ליאור לוי מבחינה הגנתית. והחכה לא טובה. פרננדז עם כדור הקרן הזה מצד ימין. אבו סלח ופס, שני הבלמים של סכנין ברחבה של הפועל תל אביב. גרזי צ'יץ' עם הנגיחה. פרננדז מכניס את זה למרכז, הנה ההסתמנות! אבל נבדל של גדיר. הצלה גדולה של דני עמוס למרות הנבדל. פה אין נבדל. יש. פה יש נבדל של גדיר. תגובה טובה מאוד של עמוס, החמצה גדולה של גדיר. גרזיצ'יץ' משאיר את הכדור הזה לאיליץ'.
שם לב שאנחנו מנסים לייצר הזדמנויות שאפילו מנבדל. יהיה כאן גול, יהיה גול. זגורי. עכשיו ליאור לוי, ננסה לעקוף את עותמן. ועותמן עוצר אותו, קרן. שי אבוטבול עם כדור הקרן הזה מצד ימין. אנטבי ברחבה, גרזיצ'יץ', דמרי, גם דגני שם. כל השחקנים של סכנין ירדו לאחור. תואמה. מעלה את הכדור. שקל לטובת הפועל תל אביב. דלגו אומר, לא היה שום דבר. זומם שי אבוטבול עם הכדור החופשי הזה. הנה ההקשתה הזו לתוך הרחבה, אבו סלח מגיע ראשון, לאו פרננדז. חלילה. תואמה בורח מגדיר. אבוטבול, גרזיצ'יץ', סלים תואמה, מבצע את העבירה הזו על באסם גנאים, צהוב לתואמה. יש פה איבוד כדור של תואמה שמנסה לתקן, לישה מסוכנת, הרגליים של באסם גנאים, החלטה נכונה של שמואלביץ'. הצהובים עד עכשיו במשחק הזה, בחלוקה שווה. נכון לכרגע, להפועל תל אביב אין תשובה לאגרסיביות ולצפיפות של שחקני סכנין. אולי ככל שיעברו הדקות, גם שחקני סכנין יתעייפו. גרזיצ'יץ'. דמרי משאיר את הכדור הזה לאבוטבול. ורמוט. הכניס את זגורי, אבל פס מגיע ראשון. סגירה מצוינת של עבר פס. תואמה עם כדור הקרן מצד ימין. דמרי, גרזיצ'יץ', אנטבי ודגני בתוך הרחבה של שיבל. מצליח להדוף, דני מגיע לכדור הזה. איליץ' מסובב את זה לתוך הרחבה, הרחקה של פס, עוד הרחקה של באסם גנאים. מגיע לליאור לוי. סלים תואמה. אבו סלח עם ההרחקה, מגיע לדגני. משאיר את זה לאנטבי. גרזיצ'יץ', עכשיו זגורי. אין עבירה של עותמן. וגם עכשיו אין שריקה נגד אבוטבול, כאשר עותמן נשאר מקופל על הדשא. וזהו גילי ורמוט. ליאור לוי. הוא פוגע בקורה, ואבו סלח מוציא לקרן. פעולה מצוינת פה של ליאור לוי, הוא נכנס טוב מאוד לעומק, מגיע למצב מצוין. עושה כדור טובה פה של ורמוט, אבל פה היה חייב להגיע כדור רוחב לעברו של דמר. שחקן
שחקני סכנין לא יכולים לצאת מחלק המגרש שלהם. כדור אצל דגני, מצד שני שחקני הפועל תל אביב לא מצליחים לפצח את הבונקר הזה. שער בוטבול, כדור לזגורי עם עותמן, עבודה טובה של עותמן. ושוב הכדור של הפועל תל אביב. תואמה לעבר דמרי, חזר. ניסיון טוב, ניסיון טוב מאוד של תואמה, עשה כדור עומק טובה מאוד. גם דמרי עשה תנועה טובה לעומק, כדור קצת חזק מדי. פעולה טובה. גזיצ'יץ' עכשיו לאיליץ', סלים תואמה, גזיצ'יץ', פרמוט, עובר את באסם רנאים, מכניס את זה לדמרי, שוב חזק. שוב הפעולה אישית של גילי גורון, מנסה להכניס כדור עומק מעל הגנת סכנין. שוב פעם, מסירה האחרונה לא מספיק טובה. רואים פה את הכניסה של ליאור לוי לתוך הרחבה, חייב להוציא כדור רוחב או לזגורי או לדמרי, אי אפשר לבעוט מזוויות כל כך בעייתיות. ואתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין במשחק הזה, ואחד מכם יוכל לזכות בנופש כאן בארץ. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. אבי, אולי יש מקום לעוד חילוף בהפועל תל אביב? יש מקום לעוד שני חילופים, לא לחילוף אחד. גם אורלנדית שהוא בא על תקן של, של שחקן זר והוא כמעט ולא משותף. הוא לא יכול להוסיף מסה בחלק הקדמי. ואבדורחימי, שכבר הוכיח השנה מה הוא מסוגל לעשות, הוא יכול להוסיף דינמיות, דריבל, אחד על אחד מצוין. זה אופציה שרן בן שמעון חייב לקחת אותם בחשבון. רבע שעה בתוך המחצית השנייה בשליטה מוחלטת של הפועל תל אביב, אבל שחקני הפועל תל אביב לא מצליחים לייצר הזדמנויות להבקעת שער. גילי ורמוט, כדור אצל גזיצ'יץ', עכשיו אנטבי, סלים תואמה עם ההגבה הזו, והכדור מגיע לקליבט. שוב כדור של הפועל תל אביב עם דגני, ורמוט, ליאור לוי עם ההגבה הזו. קודם כל ההגבה היא לא טובה, אבל עצם זה שהולכים דרך האגפים ומנסים דרך האגפים זה כבר בסדר. ההגבה לא טובה, אבל גם, אתה יודע מה, במידה וההגבה הייתה טובה, השחקן היחיד שנמצא בתוך הרחבה זה עומר דמרי. אין שום הצטרפות, לא של תואמה, לא של זגורי, לא של ורמוט. ככה אי אפשר להפתיע את, את ההגנה של סכנין. של גדיר על גזיצ'יץ', יכול
להיות שבן שמעון צריך בדקות הקרובות לוותר על גרזיצ'יץ' למשל, ולהכניס במקומו או את אבדור החימי או את אורלנדיץ'. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, הפועל תל אביב צריכה, אין לה מה להפסיד, היא חייבת להמר על כל הקופה פה. אם אבדור החימי נכנס, אז הוא צריך לבוא על חשבון של קשר אחורי. עברה של חלילה על זגורי. עכשיו גרזיצ'יץ' עם הכדור הזה לעבר אנטבי. תואמה עם עוד הגבה לתוך הרחבה, ליאור לוי בא מן הצד השני ולא מגיע לכדור. עותמן, הרחקה לא טובה, כדור אצל אבוטבול, עכשיו אצל זגורי. יש עבירה, כדור של סכנין, והנה בן שמעון נערך לבצע את החילוף השני. אבדור החימי יהיה המחליף השני של הפועל תל אביב. בפלייאוף התחתון, הפועל רעננה עולה ליתרון 1-0 מול מכבי פתח תקווה. גרזיצ'יץ', הוא רוצה לאנטבי, עבר זגורי, פרננדז איתו. גרזיצ'יץ', נבלם אצל באסם רנאים, חלילה, לעבר גדיר. גם אבי, הרבה זמן לא ראיתי משחק כל כך חד-צדדי. חד-צדדי, אבל הפועל תל אביב לא מצליחה להגיע למצבים. למעט ההחמצה של דמרי במחצית הראשונה. לוי. הנה זה בפנים, זגורי! הדקה 64. הפועל תל אביב ביתרון 1-0 מול סכנין. והחבורה הזו באדום בהחלט ראויה לשער היתרון הזה, כאשר ליאור לוי מן האגף הימני מעלה את הכדור לתוך הרחבה. זגורי מגיח בעיתוי מצוין, נוגח פנימה את השביעי שלו העונה וקובע כאן 1-0. קוראים בסופו של דבר שהסבלנות השתלמה להפועל תל אביב, שלאורך כל המחצית הראשונה וחלק מהמחצית השנייה ניסתה ללכת דרך הצפיפות, הפעם דרך האגפים. ליאור לוי עם כדור רוחב מצוין, כניסה טובה מאוד לעומק של זגורי, יופי של נגיחה, כיסוי לא טוב של זבידת. הפועל תל אביב מגיע לשער הזה, שליטה מוחלטת במרכז המגרש. סכנין מאכזבת מאוד, סכנין ניצחה בשבוע שעבר את מכבי חיפה בקריית אליעזר, היא לא קיימת בכלל מבחינה התקפית ויש לה כלים התקפיים, עכשיו אין לה ברירה, חייבת לצאת קדימה עם כמה שיותר שחקנים, מה שיפתח את המשחק לחלוטין אולי יאפשר להפועל תל אביב להגדיל את התוצאה. השאלה אם עכשיו בן שמעון יבצע את החילוף שתכנן. פרננדס ננסה להכניס את הכדור הזה לרחבה, זה בידיים של עמוס. אבדור החימי כבר פשט את הווסט, התכונן להיכנס, אבל אז הוא ראה את זגורי, נוגח פנימה, הוא חוזר לספסל, לפחות בשלב הזה. אולי שער היתרון הזה של הפועל תל אביב יניע את בלבול לשתף את תפירס מוגרבי למשל. חייב, יש תפירס מוגרבי בספסל, ויש גם את אחמד קסום שיכול לעזור, וסכנין צריכה לחזור למשחק הזה רק אם היא תצא קצת קדימה ותשלח שחקנים לחלק הקדמי, אם היא תמשיך לשחק באותה דרך שהיא שיחקה עד עכשיו. הפועל תל אביב יכולה להיות רגועה. עכשיו זגורי, כדור שלו לא טוב, עותמן זוכה בכדור הזה. גני לפני טליבת, מה קורה בעכו? בני יהודה עולה שם ליתרון 1-0 מול הפועל עכו, עוד משחק חשוב מאוד במסגרת הפלייאוף התחתון. כדור אצל אנטבי, סלים תואמה,
העניינים מתחממים כאן. מעט בלבול מבצע חילוף כפול, כאשר גם אלונסו וגם מוגרבי עומדים להיכנס. עבירה של צהוב. וזה היה צריך להיות האדום לאלי אוטמן, אבל משום מה ליאור לוי מקבל כאן את הצהוב, כי לאלי אוטמן כבר יש כרטיס צהוב. זגורי, הבית הכדור לבסם רנאים. פרננדס, כדור אצל חלילה, לא טוב, נעצר אצל גזיצ'יץ'. בינתיים בבאר שבע, קריית שמונה עולה ליתרון 2-0 מול הפועל באר שבע. הוא אצל איליץ', אבוטבול, עכשיו זגורי מנסה להכניס את זה לדמרי, אבל זה נעצר אצל אבו סלאח. פרננדס, סבידה לעבר חלילה. הוא היה אצל חלילה, למה באה השריקה? לא מבין, זה חייב להיות פחות יתרון. אלונסו במקומו של עידן גו. חילוף ראשון בשורות סכנין במהלך המחצית הזו. חילוף אחד היה עם תחילת המחצית, כאשר צבידת בא במקומו של בן דיין. והחילוף השני, פירס מוגרבי במקומו של בסם רנאים. בלבול השלים את מכסת החילופים שלו עם החילוף הכפול הזה. עם החילופים התקפיים, וזה מבשר טוב מבחינתנו ומבחינת סכנין. מוגרבי יוסיף מחץ לחלק הקדמי, ואלונסו יעזור בקישור האחורי. מוגרבי מכניס את הכדור הזה לקליבת. הנה ההזדמנות, קטיר! תקפה מצוינת של סכנין, פספוס ענק של מוחמד גדיר. סוף סוף שולחים שחקנים לחלק הקדמי, גם מגיעים להזדמנויות. יופי של כדור רוחב פה של קליבאד. גם ההשתלטות של גדיר היא השתלטות מצוינת, מסתובב טוב מאוד פה על ליאור לוי. הסיומת שלו רעה מאוד. גרזיצ'יץ', הכדור אצל גילי ורמוט. עוקף את אוטמן, אוטמן לא מוותר, ורמוט מנצח, זגורי ודמרי שם, זגורי! השני שלו! 2-0 להפועל תל אביב! הדקה 71, אחרי פעולת הכנה נהדרת של האיש המחייך הזה, גילי ורמוט, הפועל תל אביב ביתרון 2-0 על סכנין, פריצה פנטסטית של ורמוט מן האגף הימני, הכנסת הכדור לתוך הרחבה, מיקום מצוין של זגורי שמספק את הנגיעה, שם את הכדור הזה ברשת, 2-0 להפועל תל אביב. השער הוא אמנם של זגורי, וזה טוב מאוד שנמצא באזורים המסוכנים סוף סוף, ומשם הוא גם מפקיע את הגולים, אבל השער הזה הוא אך ורק גילי ורמוט. פעולת הכנה יוצאת מן הכלל, יופי של אחד על אחד על אלי אוטמן, נכנס לתוך הרחבה, מכניס כדור רוחב מצוין, ורמוט עם דקות מצוינות.
צמד לזגורי. צמד לזגורי, אבל כולם שוכחים שהתקפה לפני כן, גדיר כמעט הבקיע את שער השוויון. שי אבוטבול יוצא, עבדו רחימי נכנס במקומו אחרי שזגורי מבקיע בפעם השנייה בתוך 7 דקות וקובע כאן 2-0 להפועל תל אביב. וצריך לציין עוד עובדה, שני השערים של זגורי באו מפריצות מן האגף הימני. השער הראשון הפריצה של ליאור לוי, השער השני הפריצה של גילי ורמוט. זה היה ברור שהפועל תל אביב תפרוץ את המגננה ואת הבונקר של סכנין דרך האגפים. סכנין סגרה מצוין במרכז המגרש ובמרכז ההגנה. הפועל תל אביב בסופו של דבר באה על שכרה, היא באמת משחקת הרבה יותר טוב מסכנין. ליד הספסל של בן שמעון, ליאב. פעמיים רצה רן בן שמעון להוציא את ישראל זגורי, פעמיים הוא כבש ועכשיו החילוף השתנה. תמשיכו במהלך. זבידת עם הכדור לרחבה, ההרחקה של תואמה. זבידת מכניס את הכדור הזה, אלונסו. מוגרבי. פרננדז לזבידת. כדור אצל אלונסו. יש שם עבירה של אנטבי על פרננדז ושמולביץ' לא שורק. אבו סלאח לך הלילה. כדור לא מגיע למוגרבי. אבל חלילה חוטף את זה מגזיצ'יץ' עם ההגבהה הזו לתוך הרחבה, גדיר מתרומם לא טוב. ליאור לוי לפני קליבת. תואמה עוברת אלונסו, עבדו רחימי. צהוב. חלילה מתנצל. מקבל את הצהוב. יציאה מצוינת של הפועל תל אביב למתפרצת. יופי של פעולה אישית, שוב פעם של גילי ורמוט. אצל תואמה, איליץ'. גילי ורמוט. גזיצ'יץ'. רב זגורי, עבדו רחימי. ליאור לוי מקבל את הכדור הזה, מולו קליבת. גזיצ'יץ'. נכנסים לדקה 76 כאן, הפועל תל אביב ביתרון 2-0 על סכנין. צמד של זגורי אחרי פעולות הכנה של ליאור לוי וגילי ורמוט. דמרי, עכשיו ורמוט. עבדו רחימי מגיע לפני פס. שמולביץ' קרוב ופס, שואל את עבדו רחימי, למה נפלת? בואו ונראה למה הוא נפל. לא, אין פה פנדל. אין פה פנדל. מחליק עבדו רחימי. גני לגרזיצ'יץ'. עכשיו הכדור אצל עבדו רחימי. ורמוט.
אליץ'. גילי ורמוט, יופי של כדור לאנטבי, זגורי ודמרי שם, גם ורמוט! אוי, גילי, גילי, גילי. מחצי שנייה גדולה של גילי ורמוט. מחצי שנייה גדולה, יופי של פעולה, מכניס פה את הכדור עומק לאנטבי, אנטבי מחזיר לו כדור גדול. ההצטרפות של ורמוט טובה מאוד, אבל הפעולה האחרונה שלו לא מדויקת. ועוד מעט אורלנדיץ' יהיה המחליף השלישי בהפועל תל אביב. שבת הבאה, רבע לחמש, קריית שמונה, מול הפועל תל אביב, השלישית נגד הרביעית. בינתיים תוצאת סיום בבאר שבע, קריית שמונה מנצחת 2-0, השתיים נפגשות בעוד ארבעה ימים לחצי גמר הגביע. סבידה. פס. כדור אצל אלונסו. סבידת חופשי לגמרי, אף אחד לא לוקח אותו. זהו גדיר. הוציא את הכדור לפרננדז עם ההגבהה הזו. קליבת חופשי לגמרי. אלונסו! כדור אצל אוטמן. בורח מעבדו רחימי, יש עבירה. לא? יש נגיעת יד. יד של אוטמן. משחק פתוח לחלוטין. כן. זגורי עם הכדור הזה לעבדו רחימי, דמרי ברחבה, גם זגורי. אבו סלאח חודף את זה, מחזיר לעבדו רחימי. סלים תואמה עם ההגבהה הזו, לא מגיע לדמרי, זבידת. הוריד את הכדור לפרננדז. החטיפה של אנטבי, ורמוט, אנטבי! פנדל, זה כדור עונשין מ-11 מטרים! חושב גם צריך להיות פה כרטיס אדום. וזה גם כרטיס אדום. ובצדק, לאבו סלאח, שמכשיל שם את אנטבי. יגאל אנטבי עוד אותו בן 40, ואני ראית איזה פריצה הוא עשה פה עכשיו. יופי של התקפה. אנטבי אגב היה עם החטיפה שהולידה את ההתקפה הזו, והוא גם מסיים אותה כאשר אבו סלאח מפיל אותו. ואומר דמרי, על סוף שבירת השיא. עוד פעם הזכרת את זה. לא יעזור, לא יעזור לך. עוד פעם אתה רוצה לנחס אותו. זה שאתה מנחס אותו לא יעזור. אגב דמרי, בשתי הבעיטות האחרונות שלו מהנקודה הלבנה, לא יפקיע. הפעם הוא יפקיע. אנחנו בדקה ה-80 בבלומפילד. כדור העונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל תל אביב. עומר דמרי מול אחמד שיבר. דמרי, 3-0 הפועל תל אביב, ה-23 העונה של עומר דמרי, שקובע שיא הבקעות בעונה מהפועל תל אביב. מגיע לו, ולא עזר לך, אני חוסר, אתה רואה, בסוף זה נכנס. הנה, דמרי בועט, ושיבל מגיע לכדור הזה, נוגע בו, אבל לא מצליח למנוע את הכניסה של הכדור לשער. עומר דמרי בעונה גדולה. למרות חוסר היציבות של הפועל תל אביב וכל הבעיות שהיו לאורך כל העונה, עומר דמרי הצליח לשמור על יציבות ועל איכות, ומגיע לו קרדיט גדול על כך. הקהל בבלומפילד על הרגליים מריע לעומר דמרי. כאשר הוא יוצא, אורלנדיץ' נכנס במקומו. עומר דמרי נכנס לספר ההיסטוריה של הפועל תל אביב עם השער הזה מול סכנין. עומר דמרי! עומר דמרי! עומר דמרי!
הפועל תל אביב 3, סכנין 0, ועם השלישייה הזו המאזן של הפועל תל אביב עולה ל-59 שערים העונה. מכבי תל אביב הבקיעה 62. הפועל תל אביב מבחינה התקפית מספקת את הסחורה, מבחינה הגנתית מהחלשות בליגה. ליאב, מה קורה? גם עכשיו רן בן שמעון רצה להוציא את ישראל זגורי, וגם עכשיו זה הגיע עם שער להפועל תל אביב, אבל מיד לאחר ההפקעה אומר בן שמעון שהוא רוצה להחליף את דמרי כדי לאפשר לקהל להריע לו. סכנין החזיקה מעמד במחצית הראשונה, אבל התרסקה במחצית השנייה, ואולי בהפועל תל אביב מכינים את הרביעי. בינתיים זהו אלונסו שמעבד את הכדור לגרזיצ'יץ'. חלילה. המשחק בין השתיים, העונה בדוחה. סכנין ניצחה 4-0. אולי הפועל תל אביב יכולה לאזן את החשבון. יש עוד זמן, אנחנו רק בדקה 83. גרזיצ'יץ', עכשיו גילי ורמוט עם הכדור הזה לזגורי, זגורי ברחבה, והכדור בחוץ. הזדמנות גדולה לזגורי להשלים שלושה. אבל שוב פעם כדור גדול של גילי ורמוט, ניסה לעומק טובה של זגורי, יכל לסיים פה עם שער שלישי. נאיביות של זגורי, נאיביות גדולה של זגורי כמו סיומת. שוב פעם סגירה לא טובה של זבידת, שגם השערים, בצמד השערים של זגורי, גם סגר לא טוב אלכסונית. אני רוצה ליאור לוי, מחזיר את זה לדגני. גרזיצ'יץ'. הוא אצל זגורי. עכשיו ורמוט לטועמה. אורלנדיץ' ובידיים של שיבל. טעות של איליץ'. גדיר. של גרזיצ'יץ'. ורמוט משאיר את הכדור הזה לתואמה. זגורי. פרננדס. מגיעת יד של גדיר. סוף קצת נחת לחיים רמון. גילי ורמוט ויגאל אנטבי. עכשיו גרזיצ'יץ', עבדו רחימי, אלונסו. תל אביב מובילה 3-0 וסכנין ממשיכה להסתגר. אתה יכול להסביר לי את זה? אני רוצה לספור לידי דבוסה יותר גדולה ממה שכבר התוצאה הזאת עומדת בעיניה. אני מאוד מורסם מסכנין בכלל. בסדר, היא באה להסתגר, אני מבין אותה. זגורי! שיבל עודף! ליאור לוי! והכדור שלו בחוץ. פשוט הילד בתוך הרחבה של סכנין. אולי שהיא טובה מאוד פה של זגורי. משתחרר, תגובה טובה מאוד של שיבל. רואים פה את ורמוט וזגורי, אחד על אחד פה על פס. תגובה טובה של שיבל, גם ליאור לוי פה יכל לסיים את ההתקפה עם גול.
האכזבה שלי מסכנין היא מאוד גדולה. סכנין עצם ההפלה שלה לפלייאוף העליון זה הישג בפני עצמו. ובשבוע שעבר היא הצליחה לנצח בקריית אליעזר לאחר שהייתה בפיגור. היום היא באה במטרה אחת ברורה, רק להתגונן, בלי שום אוריינטציה התקפית. ולדעתי יש לה כלים התקפיים כן להביך את הפועל תל אביב. כדור אצל גלי ורמוט, עמוק מדי. מטרה של פס. מחזיר את זה לוורמוט. עכשיו ליאור לוי. מגלגל את גני. גרזיצ'יץ'. עבדו רחימי. איזה כדור נהדר לאורלנדי. זה כבדות של אורלנדיץ'. ואתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת לבחור את המצטיין, ואחד מכם יוכל לזכות בנופש כאן בארץ. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. מובילים את מהפכת הלד. מחסני תאורה חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. שתי דקות לתוספת הזמן, הפועל תל אביב 3, סכנין 0. סלים תואמה, גרמות. עבדו רחימי מעלה את הכדור לצד השני, אורלנדיץ' מגיע, אבל הכדור בורח לו. אלונסו עם הכדור הזה. זה הטובה של דני עמוס. מהר לשלוח את זה קדימה לעבדו רחימי. נעצר על ידי עותמן, קליבט. מוגרבי מאבד את הכדור הזה. גילי ורמוט. לאורלנדיץ' לא מגיע לזגורי. השער השני של הפועל תל אביב שעבר את סכנין לחלוטין. תוספת של שתי דקות. אני רוצה תואם. צריכה לסיים את העונה הזאת טעם טוב בפה. זו עשתה הישג עצם מהפלה לפלייאוף העליון. אסור לה, אסור לה. זגורי! עבדו רחימי! חוסף ארגון של עבדו רחימי, היה חייב להחזיר דאבל פס. בית הכדור לעותמן, אבל זה עודגני. הנה ההזדמנות של אורלנדי! שחוצה! פעולת הממור של דגני, שהחמצה גדולה של אורלנדיץ'. של פעולה פה של דגני, מכניס כדור עומק טוב לאורלנדיץ'. אורלנדיץ' במצב הזה חייב להבקיע. שניות הסיום בבלומפילד. אורלנדיץ'
גני. דבי פנוי באגף השמאלי. מקבל עכשיו את הכדור מתואמה. סגורי. תואמה. אורלנדיץ'. נורא רוצה להפקיע. יותר מדי רוצה להפקיע. כדור הקרן הזה. לסגור את המשחק. שמולביץ' לא מחכה. שורק לסיום. ניצחון יפה להפועל תל אביב. 3-0 על סכנין. פעמיים זגורי. פעם אחת דמרי בכדור עונשין מ-11 מטרים. סכנין מסיים ב-10 שחקנים בעקבות ההרחקה של אבו סאנס.